נועם גלילי כתבה ריקי זקן. היי נועם, בואי גלילי, איך היה לך? החלום, האם פגשת ארנבת עם אף קטן, אדום? האם נגעת בכוכב הצהוב, ואלייך הוא דיבר? היי נועם, בואי גלילי, מה כוכב צהוב אומר? האם לימד אותך כוכב, קסם כזה או אחר? נועם גלי, האם בחלום היו לך כנפיים? האם פגשת שם ציפור, אחת או שתיים? וספרי, האם בחלומות הופכות הכנפיים מקטנות לגדולות? האם עפת עם ציפור לארץ נוצצת ורחוקה? האם ציפור יודעת לספר בדיחה מצחיקה? נועם בואי גלילי, האם שמעת קולות? ואיך מן השמיים נראים המצולות? האם בחלומך פגשת דגים? נועם גלי, מה דגים מספרים בין גלים? נועם בואי גלילי עוד, האם בחלום גילו לך סוד? זה יהיה סוד קטן, שלי ושלך, נשמר אותו כך, רק לי ולך. ילדה פרפר כתבה ריקי זקן. זהו שיר קצר לילדת הפרפר. יש לה כנפיים כמעט מגיל שנתיים, והיא פרפר, היא אומרת, יום אחד אעוף לשמיים. והיא צוחקת, גם כאן טוב לעוף בינתיים. יום יום בעצלתיים אני מביט בה, והיא עפה, אין כמותה, יפה. אנו מספרים סיפורים על פרפרים, היא מקשיבה בקשב רב עם כנפיה על הגב. הדרך מלאה כוכבים זוהרים, זוהרת ילדה נהירה בדרכים. מגלה עוד כוכב, דורכת על אבן, סוללת דרך באבני חן ורוב פנינים. וכאשר יגיע היום ועל עולם פרפרים, תרצי לשמוע עוד. לבשי רק עוד פעם את כנפי הפרפר שלך
המיוחדות. לבשי את כנפי הפרפר, גלי כיצד הוא שר. רפרפי בכנפייך, בחדר הקט, ובשקט הביט בך, ובאורך שגדל. לאן עפים הבלונים? כתבה ריקי זקן. יש מקום אליו עפים הבלונים כשהם עפים. מאחורי ההר הכי רחוק שאפשר, רחוק מכל דמיון מוכפר, עולם אחר מוסתר. העננים שם שקופים, ולשם עפים הבלונים, כשהם עפים כמו בועות מתופפים בשלל צבעים. מעבר לשדות רחוקים יש חיצים מחוקים, לשם עפים הבלונים כשהם עפים. הם לא עובדים בחלל חיצון, הם לא הולכים לישון, רק נחים מנופחים בשמיים מרחפים, ברוח הם רוקדים. מזדנבת רוח בין עננים שקופים, מגיעה רוח למעלה ההר, מעיפה בלון מאושר. מצליח לפרוט ענן, להציץ, להתקרב, בשמיים יש בלון אוהב, בצורת לב. מבין ידיים הוא פרח, לשמיים הוא ברח, עם הרוח חלף, ואף לו, אף. בין בניינים, במעבר הבלונים, הכי רחוק שאפשר, אף בלון מאושר. לעולם הבלונים, אשר מאחורי ההר, הוא חזר. כי יש מקום אל הרופים, הבלונים, כשהם עפים. חבר וחברה, כתבה ריקי זקן. ביום אביבי זה קרה, פגשתי חברה והיא סיפרה שהיא אוהבת אותי. איזה כיף, וכך קרה, גילתה לי חברה שהיא אוהבת אותי. דגדגה לי את הבטן וקצת את הסנטר. יצאנו יחד לחצר. היא כתפה פרח, אמרה, זהו פרח לחבר. והיא צחקה וחיכתה שגם אני אספר. ביום אביבי זה קרה, פגשתי חברה וסיפרתי לה, אני בעצמי, שאני אוהב אותה עד העננים.
היא תמיד מחייכת כשאני אומר לה שאני אוהב אותה. אז אני אומר לה כל יום, לפחות פעמיים, שאני אוהב עד השמיים. תודה, אנחנו משפחה גדולה, כתבה ריקי זקן. תודה, כי יחד אנחנו משפחה אחת גדולה ומחבקת שאת כולנו מקרבת. יד ביד במעגל שיגדל ויגדל. תודה, כי קרבנו לבבות ברגעים של שמחה וברגעים של פחות. תודה, אח יקר. תודה לך, אחות. תודה עם לב לכל מי שאוהב. אהבה חוזרת אליך וממך. אהבה עם צחוק עולה על חץ נוסעת רחוק. עליה לחץ גם אתה, כי אין כמו להמריא איתה. ואל תשכח לחזור ולספר איך הוספת עוד חבר.